עם ישראל הוא עם של שבטים. ככה הוא נוצר, ככה הוא נבנה, ככה הוא דויק מההתחלה. 12, 13 שבטים, כל שבט היה לו את המאפיינים שלו, את עבודת השם שלו, את הדרך שלו. השבטים נעלמו, אבל גדולי העולם תמיד ידעו לדבר על אידיאלים שונים, על מחנות שונות שיש בעולם. אידיאלים ומחנות שונים שיש בעולם, שכל אחד מהם, שעם ישראל לא היה שלם בלעדיהם. עכשיו, הדבר הזה יש לו השטחה מאוד מאוד עמוקה, זה אומר שלא הכל נמצא אצל מישהו אחד. אנחנו בתור ציונים דתיים אוהבים לחשוב שאנחנו הפול פאקג'. אנחנו אריזה השלמה. גם ציונים, גם דתיים, גם אורתודוקסים, גם מודרנים, גם תורה, גם עבודה, גם ישיבה, גם צבא, גם מדרשה, גם צבא, גם שירות, גם וגם והכל. אבל גם וגם זה משחת שיניים, וזה לא דרך שבאמת כוללת את הכל, כי יש אנשים אחרים ויש דרכים אחרות שיש לנו המון מה ללמוד מהם. אני לא יכול לומר שכל הצדק נמצא אצל מה שנקרא יהדות אורתודוקסית. מעבר לזה שאורתודוקסיה זה שם חדש, שנעשה בתור תגובה לזרמים אחרים שהיו חדשים ממנו, שבאו והתחדשו בעולם, אבל גם אם ניקח את הטייטל יהדות אורתודוקסית, אני לא יכול לומר שכל האמת נמצא שם. יש המון דברים שיש מה ללמוד. צריך ללמוד לשאוף, להבין את העוצמה של הרעיון של תיקון עולם. צריך להבין את הרעיון של העוצמה של המלחמה האמיתית עבור החלש, הגר, היתום והאלמנה, של הכבוד לתת לכל אדם באשר הוא אדם. זה רעיונות שכאילו אנחנו יודעים שהם נכונים, אני לא בטוח אבל שאנחנו מצטיינים בהם, וזרמים אחרים מצטיינים בהם. צריך לתת כבוד יותר גדול לתורה, ללומדיה, שזה רעיון שאנחנו מאוד טובים בו, אבל חוץ זרמים שהם יותר טובים מאיתנו בהם. צריך לתת את הכבוד למציאות, לחיים עצמם, ולא לנסות כל הזמן לכפות איזשהו אידיאל ורעיון על המציאות, שזה רעיון שאנחנו יודעים שהוא קיים. לא יודע אם אנחנו הכי טובים בו. ולכן, כאילו, אם שואלים אותי, האם האורתודוקסיה או הציונות הדתית צודקת, התשובה היא כן, השאלה במה. וגם זרמים ורעיונות אחרים צודקים, השאלה במה. אני אישית מאמין שהדרך האורתודוקסית היא הדרך של מסורת ישראל. היא הדרך לנסות להנחיח את התודעה הקולקטיבית של עם ישראל מסיני ועד היום, בצורה שמנסה להיות הכי נאמנה למקור. שעברה המון גלגולים והמון דרכים, הייתה נתונה בהמון מחלוקות, אבל בזה אני מאמין. ולכן בשאלת המסורת ברור לי לחלוטין שהצדק או הדרך הטובה ביותר להמשיך את המסורת בימינו זו הדרך האורתודוקסית, כן, ברור לי לחלוטין. צד שני, זה לא שם אותי בעמדה של התנסות, וזה לא שם אותי בעמדה של אין לי מה ללמוד, יש לי המון מה ללמוד. כי דווקא בגלל שברור לי שאני חזק בדבר אחד, אני יודע שאני לא חזק, ואני לא חזק בהכל. וכיוון שאני לא חזק בהכל, אז צריך ללמוד לפנות מקום, לפול פאקג' גם של האחרים, רק הפול פאקג' שלי. כמו שאני רוצה שיפנו מקום לי, על כל המורכבות ועל שלל הדברים שאני עושה, וגם תחסו אליי בסלחנות, ובאהבה, ובכבוד, אני צריך ללמוד לפנות מקום גם לאחרים, גם מתי שהם עושים דברים שאני לא מסכים איתם. היחס כלפי זרמים אחרים בתוך הציונות הדתית בעיניי הוא שערורייה. לא רק כלפי הקונסרבטיבים והרפורמים, גם כלפי החרדים, גם ההתנסות כלפי החילונים, שלא נדבר בכלל על היחס כלפי מזרחיות. שלא נדבר בכלל על היחס כלפי מיעוטים שחיים בארץ הזאת. ואנחנו צריכים ללמוד איך להבין שיש פה מכלול שכנראה שכינה או השגחה מלמעלה סדרה, שנחיה פה ביחד גם בארץ שלנו וגם בכלל העם היהודי, ללמוד לתת את הכבוד וללמוד איך ללמוד מכל אחד. לא אומר לא להיאבק על העמדות שלנו, אבל זה כן אומר ולהבין שאנחנו לא החבילה השלמה. ולעולם לא נהיה, כי החבילה השלמה היא חבילה של קבוצות, שבטים ומגזרים, ואני לא לפחד מהמילה, כן, ומגזרים שונים, שצריכים ללמוד איך ללמוד אחד מהשני, ולהבין שלכל קבוצה יש את נקודת החוזק שלה.